I don't know, what is that? להתמודד עם הפחדים, לקפוץ למים עמוקים, לשחות עד הסוף, להגיע לחוף עד הלילה. Pauwi na kami. להאזין גם לשירים, כי Ito may זמרים power הם supply הרופאים dito. הכי טובים שיש למדע Kuryente. להציע. עוד יבואו Nabusog naman kayong ימים dalawa. טובים, Ha? אני מבטיח. Busog naman daw sila. How about you? עוד Are you יבואו full? ימים טובים. Are you full? גם Kinain ko to. בשעות החשוכות של הלילה Rice. תמיד יהיה כוכב קטן שיעיר לך את עצמך, את הדרך הביתה. תמיד זה הכי חשוב לפני הסליחה. מיליון רכבות דורות עד אוסטרליה, מחפש רחוק את מה שנמצא לך מתחת